تھی با آشفیتس ونجی رایی تی تشن بی اخری متاریو از ونجی هلختی شما به رف و اکل ونجی نتاتی لشفوع שימני יזכר לחיות אחרי מלחמה, אני אעשה את הכל בשביל להעביר את העדות שלי ואת הכל, למסור מה שהכל שאני עברתי לדורות, לדורות חדשות, שידעו, שידעו מה שיש יהודי, ועכשיו עוד יותר מה שיש מדינת ישראל. בגלל המדינת ישראל זה לא מולדת של ישראלים, זה מולדת של כל היהודים איפה שהם נמצאים. ארץ ישראל, המולדת שלנו, הייתה לפני היטלר, לא היה בה את השואה. רק בזמנו לא ליהודים לא היה לאיפה ללכת. הדלתות מכל העולם היו סגורות ליהודים. ואנחנו נשארנו שם לזה מה שהיטלר עשה איתנו, השישה מיליון של יהודים. אני, כל מה שאני עושה, כל העבודה שאני עושה, אני עושה שיש לי, איך שאני, בגלל שיש לי מרים על ידי, היא נותנת לי כל המרץ לכל עבודה. לא חשוב לה אם אני עובד ואני חוזר מוכר בלילה שאני עבדתי. לא אכפת לה שום דבר, הכל מה שאני כותב, היא בודקת גם כן, או זה בסדר או לא בסדר, הכל ניהול שאני צריך לדבר. היא תמיד על ידי ואני מאושר איתה, ואנחנו חיים כבר 28 שנים, אנחנו נשואים, ואני רואה לך שהירך הדבש, ארבעים ושמונה, והירך הדבש עד היום אצלנו. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו יכולים. השמי שלי לא בן אברהם, השמי שלי הנרי נקריץ', ואני לבד נתתי לי את השם, אתה התחלתי לכתוב מאמרים בעיתונים וגם כן את הספרים בן אברהם. אני מראה עצמי שאני יהודי, אני לא מתבייש שאני יהודי, ואלו שמתביישים שהם יהודים, שהם מתביישים להגיד שהם יהודים, הם איך אומרים את זה, זיפיל את האנטישמיות. ואני לא, אני לא, בגלל שאני בעצמי אומר שאני יהודי. אנחנו צריכים להעביר לדורות ולדורות מה שקרה. אני חושב שכל אחד יהודי, הוא מוכרח להעביר את זה. או על ידי יד ושם לעשות משהו ככה של השמות של ההורים שלנו, כמו שאני ומרים עשינו, או לעשות הכל שיהיה, בגלל אנחנו עכשיו, ניצולי שואה, שהמלחמת התחילה, אני הייתי בן 14. עכשיו בדצמבר אני בן 80. כמה עוד יש וכמה יהיה בעוד 10 שנים, בעוד 5 שנה, בעוד 10 שנה, לא יישאר אף אחד ממנו. אבל יד ושם נשאר פה לתמיד. ויד ושם את העדות שלנו, מה שקרה. אז עוד הפעם, אני מודה לי כחל, שבא להנה, לקרובים שלנו, ואני, הדבר הראשון שאני מודה לבלה גוטמן שעשה את הספרים שלנו, ולך, מר שלף, שאתה החיית 120 שנה ותמשיך עם עבודת הקדושה שלך. תודה רבה. ואתה, קהל נכבד, הנכם מתבקשים לגשת לעשרת הלוט, התורמים מרים וחיים נקריץ' בן אברהם, הרב בן שלו, יושב ראש הנהלת יד ושם.
תעמדו טיפה בצד. קצת בצד, כל אחד. בבקשה. תבנר אתם רגע, שבנר יעמוד מאחור, אני תראו גם את תבנר בתמונה יחד איתכם. לא, לצמחים. זהו, בדיוק. בבקשה. תם הטקס, אתם מוזמנים לקבלת הפנים. תודה רבה. שנייה אחת, כן. קבלת הפנים בבניין הקפטריה, בבניין... בלה. בלה. Ja, was ist das? Ja, was ist das?